בוקר טוב לכולם. כפי שאתם רואים, בכל גיל ובכל זמן ניתן לעשות שינוי. ואני מדבר על שינוי, זה לא להיות פתאום מהיום אדם שונה, או להחליף את האישיות או את האופי, אבל אפשר לעשות שינויים קטנים, אבל משמעותיים לתרומה לאיכות החיים שלנו. אני התמחיתי בתחום התקשורת הבין-אישית, ובמיוחד בתקשורת הבין-אישית היעילה. צריך לדעת איך המוח שלנו עובד וחושב, ועל זה אנחנו נדבר היום. והסיסמה שלי זה להתחיל מחדש, ובכן, להתחיל מחדש, אתם מכירים את הביטוי הזה, חיים רק פעם אחת, מי לא מכיר את זה? כולנו מכירים את זה, נכון? עכשיו, מה הכוונה חיים רק פעם אחת? זה, ואומרים, טוב, נו, יאללה, בוא נרשה לעצמנו חיים רק פעם אחת. בוא נגנוב, בוא נעשה פעם אחת. אוקיי, זה, שוב, אני אומר, זה פרשנות שלך, אבל כל אחד מקוון למה שהוא רואה. המוח שלנו זה כמו GPS, ואני אדבר על זה, שאנחנו, איפה שאנחנו נקבל אותו, שם הולך. ובכן, עובדתית זה נכון, אנחנו חיים פעם אחת, למרות שיש כאלה שמאמינים בגלגולי חיים, גלגולי נשמות, אני לא מתווכח עם אמונות, אבל אני מדבר על עובדתית מה שאנחנו מכירים. ואני טוען שהמשפט הזה לא כל כך מדבר אליי. למה? כי אני אומר, מתים רק פעם אחת. חיים כל יום מחדש. מישהו לא מסכים איתי? נכון. ובכן, אפילו ביהדות מי שמתפלל, אומר, מודה אני, כן, אף שישבת. נשמה באפי, כלומר לא עושה את כל הציטוט. אבל מה דעתכם שיש מה ששולט עלינו? בהחלט יש מה שמתפקד ומה ששולט על המערכות שלנו גם כשאנחנו ישנים. עכשיו, אני בא מתחום ה-NLP, אני לא יודע אם אתם מכירים, בכל אופן, למרות שלמדתי ניהול שיווק בטכניון, למדתי עיתונאות ביחסי ציבור, יחסי אנוש, אבל התחום הזה של ה-NLP, שזה Neuro-Linguistic Programming, ניתוב לשוני פיזיולוגי, למעשה הוא ששינה את חיי, באמת הייתי אומר, מקצה לקצה. ובכן, בבאזל יסדתי את מדינת היהודים. אתם מכירים את זה, אמר את זה הרצל, ולכן, איך אנחנו בעצם מדברים על הרצל, איך אנחנו קוראים לו? חוזה המדינה, נכון? אנחנו כבר נכנסים לנושא הזה של מה זה חוזה? מה זה המילה חוזה? נביא. מעבר לזה מה שאנחנו חותמים. נביא, אוקיי, אבל מה יש במילה עצמה? חזון. בדיוק, מה יש במילה חזון? חזיון, מטרה. יפה, רגע מתקרבים, חזיון. כלומר, משהו חזותי, כשאנחנו הולכים לראות הצגה, אנחנו צופים במחזה, נכון? ופתאום נגלה לי מחזה מרהיב. אני אדבר היום על המוח שלנו, ובאמת, איך לרתום את הכלי הזה, באמת, ליצור חזון, מה זה חזון, ואיך, ומה מניע אותנו לפעול, מעכב אותנו מלהתקדם, בכוחן של מילים, להשפיע, להניע, להצים או להפך. ובכן, אני רוצה להתחיל ולסיים כמו שאני מתחיל ומסיים כל הרצאה. זה המוטו שלי, תזכרו. החיים שלנו בבסיס, אגב, כשאני מרצה בצבא אני אומר, החיים שלנו בבסיס, אז אני צריך להגיד, לא בבסיס הזה, הפיזי שאנחנו נמצאים, אלא בבסיסם של החיים. ובכן, החיים שלנו בבסיס, תאמינו לי, הם שוטים. רק מה? אנחנו אלופים בלסבך אותם. אלופים בלסבך אותם. ואיפה זה קורה שאנחנו מסבכים אותם? איפה זה קורה? במילים. נכון? במחשבות. אוקיי, אז בואו נראה איפה זה קורה. כל זה נא להכיר, זה המוח שלנו. ככה נראה המוח שלנו. ונעים מאוד מוח נעים מאוד קהל, אוקיי? ובכן, זה המבנה של המוח, אבל שוב, יש פה חתך ויש פה מה זה אומר, עונה שמאלית, עונה ימנית וכולי, אני לא אכנס כרגע למבנה הפיזי או האנטומי של המוח. אני רוצה לדבר על מה שנקרא החלק החושב של המוח, או באנגלית קוראים לזה mind, זה יותר קל להגיד את זה כי זה מילה מרוכזת.
ובכן, נא להכיר, זה המוח, מרכיבי המוח הנשי. כן? יש לנו פה ככה מיפוי של לפי מה תופס את המוח הנשי או הגברי, תכף נראה. אז כמובן זה אילוסטרציה כזאת של עם קצת הומור. כן, מה, כמה אנחנו, כמה נשים מקדים לשאול לסקס, כמה אמרתי לך, כן, וכמה הנושא של דיאטות, רכילות וכו' וכו', נעליים, קניות, ימי הולדת. אז שוב, אמרתי זאת אילוסטרציה, לא לקח את זה ברצינות, אבל בואו נחשוב לרגע, תכף נראה גם את המוח הגברי, בואו נחשוב לרגע שאם היינו לוקחים את המוח הנשי ופותחים אותו, מה היינו רואים בפנים? קופסאות, קופסאות קטנות, הרבה חוטים, פעילות, כל הזמן, המוח הנשי כל הזמן עובד, כל הזמן עובד. ומהירות, והרבה דברים ביחד, נכון? נכון מאוד. יפה. למרות, בלי שום קשר, למרות שמדעית, המוח הנשי קטן ב-14% מהמוח הגברי, אבל תאמינו לי, הרבה יותר יעיל. אוקיי? אמרתי, הרבה יותר יעיל. כן, זה מה שיש לנו, את הפעילות הזאת. אם אנחנו נפתח את המוח הגברי, שתכף גם נציג אותו, אז אם נפתח אותו, נראה קופסה, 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 קופסה עם מכסה לכל דבר. באמצע קופסה אחת ריקה. בשביל מה? בשביל רק הגבר יכול לשבת ולא לעשות כלום. אוקיי? אנחנו מדברים על הרוב, כן? בכל כלל יש יוצא מן הכלל, נכון? גם יש גברים שלא יכולים לא לעשות כלום, ואני אחד מהם. ואגב, אין מצב כזה, אז אמרתי את זה נכון, זה כאילו שהגבר לא יודע לעשות, יכול לא לעשות כלום, אבל אין מצב שלא לעשות כלום. כי אם אני היום אומר, לא בא לי לעשות כלום, בא לי לשבת, להסתכל על השמיים. זה בדיוק מה שאני רוצה לעשות, נכון? לשבת ולהסתכל על השמיים. זאת אומרת, אין מצב לא לעשות כלום, אוקיי? עכשיו נחזור רגע למוח הגברי. אמרנו זה קופסאות, קופסאות. עכשיו, למה הרבה פעמים שמדברים לגבר ומול הטלוויזיה, זה דבר ללמפה, מה שנקרא, כן? כלומר, למה? כי הגבר מסתכל בטלוויזיה, פתוחה הקופסה של הטלוויזיה. רוצה לדבר איתו, רגע, צריך לסגור את הקופסה ולפתוח את הקופסה של האוזניים. אין קשר. אין קשר. אני אתן דוגמה, אני, כן? בכל זאת אני גם מייצג את המין הגברי. זה לאישה, כן יש קשר? כן. אגב, אם אני גבר או לא, צריך לשאול את האישה, אבל בכל אופן, אני אומר שלא כל זכר גבר וכל נקבה אישה. אבל אני יכול לתת דוגמה את עצמי, כשאני נכנס לאוטו עם זוגתי, שם את הווייז, יוצא לדרך. הווייז מדבר בקול נעים, נינה, תפנה שמאלה, עוד 400 מטר. כשהאישה מדברת, אני יכול לפספס בקלות את הפנייה. למה? ומתי אני שומע שפספסתי? כשזה אומר, מחשב מסלול חדש. למה? כי אני לא יכול בתור גבר להסתכל על הכביש, להחזיק את ההגה, לשמוע את האישה וגם להקשיב לזה. לא יכול. אז או-או. ולכן כשאנחנו נכנסים לאוטו ומתחילה לדבר, אני שם מוזיקה, אבל כשמתחילה לדבר, סוגרת. כי הנה דוגמה למשל, כן? הגבר צריך להיות תמיד צודק. אמרתי לך. זה תכף נראה, אני יודע את הכל, זה בסדר, זה בסדר, אנחנו יודעים את החולשות שלנו גם כן. בסדר, למה זה קורה? כי הצג את זה מאוד יפה קושניר בזמנו, שהיה לו את הוועד היחיד, מי יציל את איש המערות. זה אגב, המחיש בצורה נהדרת. אני נותן לו פרגון גדול, אבל תחשבו לרגע שפעם, הגבר הרי מה היה בעצם המזון? הוא היה צייד. צייד, נכון? אז הוא היה צייד, הוא ממוקד בחיה, הוא צריך לרוץ להרוג אותה ולהביא אוכל הביתה, אחרת הוא יכול לרוץ יחף, לדרוך על כל מיני דברים, להישרד פה, לקבל מכה שם, לא משנה, הוא לא, לא מעניין אותו, הוא לא מרגיש כאב אפילו. הוא ממוקד מטרה, הוא צייד, חוזר הביתה עם הצייד, יושב עם החבר'ה, מרחלים, מדברים, זהו. או שמאשר משהו, אני לא יודע מי ישנו מה שישנו אז. ובכן, האישה
מה שנקרא מלקטת, כן? כלומר, מלקטת מהשדה, מהצריכים, מזה, מסדרת את המערה, דואגת לאוכל, דואגת לילדים, הרבה, הרבה מטלות ביחד. ולכן כך זה התפתח המוח הנשי והמוח הגברי, ולכן גם המוח הנשי הוא הרבה יותר יעיל. אבל שוב, אנחנו אומרים שבכל כלל יש יוצא מן כלל. כלומר, זה לא אומר שהגברים ככה או נשים ככה כולם. והנה, זה המוח הגברי, זה האזורים המפותחים, סקס, סקס, ואני יודע הכל. אלה, כן? מה זאת אומרת לשאול איפה פעם עוד שלא היה את הווייז? תשאל איפה זה. הם לא שאלו, היה משתרף, מסתרף, מסתרף. סמכי עליי, אני יודע, עזבי אותי, אני יודע מה אני אשאל בחייך, כן? ועוד משהו, אבל זה מדעי. אם הגבר שכח את יום ההולדת שלכם, או את יום הנישואים, אל תתפלו, הוא שכח, כן? זאת אומרת, עכשיו זה מדעי, הזיכרון של הגבר נחות בהשוואה לזה של אישה, אבל מי שיקרא הלאה, אז כמובן, השריר המוחי הוא לא פחות מכל שריר בגוף, ואם גברים כמובן, ויש הרבה גברים שלומדים, עובדים, מפתחים דברים, אז כמובן כל זה בטל, כי אפשר בהחלט לשפר את הזיכרון בכל גיל, בכל מצב, כאשר באמת מפעילים את השריר הזה שנקרא מוח. ובכן, מה יש לנו בתוך המוח שלנו? רק תבינו שזה, כן, מייצג בהגדלה ענקית ענקית את כל מה שקורה מבחינה פיזית של העברת מסרים בתוך המוח ושל כל הפולסים וכל הכימיקלים שהמוח שלנו מפריש. אלה באמת המערכת, זאת המערכת העצבית שלנו. ויש לנו עוד את החלק הייצוגי, כלומר מה מייצג בתוך המוח שלנו. אז יש לנו את הראייה, כאן רואים תמונה, פה זה צלילים, מי שלא יודע, שמיעה, יש פה חוש הריח, חוש הטעם, חוש המישוש. ואגב, כשאני אומר ריח, טעם, או כל החושים שלנו, כשאנחנו מסתכלים, אנחנו רואים דרך מה? דרך העיניים? העיניים בסך הכל מעבירות תמונות. המוח מפרש. ואני נותן דוגמה, אני יכול לתת דוגמה, שאם אנחנו נתרכז בתמונה הזאת, אם לא הייתי אומר, הייתי מבקש 10 אנשים. עשרה אנשים להגיד מה אנחנו רואים פה. היינו מקבלים 10 דעות, למרות שכולנו רואים את אותה תמונה. אבל המוח מפרש לנו, אוקיי? אותו דבר מה שאנחנו שומעים. ולכן, הרבה פעמים, אחד שומע ככה ואחד שומע ככה, אנחנו גם נבין שאנחנו, המוח שלנו גם סלקטיבי, למה זה עובד, איך זה עובד, ואיך אפשר באמת לייעל. ושוב, אני מעביר לכם פה, מספר לכם על אגב, אני לא אוהב את המילה הרצאה, זה נשמע כזה, אבל אני מספר לכם על המוח, וכן, מעבר לזה של להעביר לכם 1.5 שעה, שאתם באתם ובילוי, סוג של בילוי, אבל המטרה שלי זה באמת שתצאו מפה עם משהו, עם תובנות חדשות, משהו שייתן לכם איזשהו מקדם, משהו של לעשות שינוי שממחר, זאת תהיה תרומה לשיפור איכות החיים שלנו. ואנחנו נבין מה זה נקרא איכות החיים. כי איכות החיים זה לא רק עוד נסיעה או עוד רכישה או זה, אלא גם איך לקום בבוקר ובעצם להתחיל את היום. ואני גם אגלה לכם איך אני מתחיל את היום, כולל את היום. אין מצב שאני לא אעשה את זה. ובכן, יש לנו, המוח שלנו, החלק החושב, אני מדבר על החלק החושב, מה שנקרא המיינד, אני שוב אמרתי, אני לא נכנס לפיזיולוגיה ולתחום האנטומי. החלק החושב שלנו הוא בנוי משני רבדים, מהמודע ומה... תת מודע או הלא מודע, תכף אני אסביר למה כתבתי הלא מודע ובכן למה כתבתי זה ככה. מה תפקידו של המודע? מה תפקידו של הלא מודע? זה ממש, הקרחון זה באמת מייצג את זה, כי הלא מודע שלנו, כן? הוא הרבה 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 יותר גדול הנפח שלו מאשר המודע, ואנחנו נבין איך זה עובד ולמה זה נחוץ. ובכן, אתם מכירים את הביטוי תת מודע, נכון? יש מודע, תת מודע, הרבה משתמשים בזה. אני עוד לא מצאתי עד היום, ובעצם עוד לא מיפו ממש איפה יושב המודע או הלא מודע, ולכן אני מעדיף, כי מה זה המילה תת?
זה עם תחת, נכון? אבל מכיוון שלא מגבור בדיוק במוח איפה זה יושב, אני מעדיף לקרוא לזה הלא מודע, ויש הרבה שמי שמודע למילים יודע ומשתמש גם במושג הזה הלא מודע. ובכן, שימו לב, אני אחזור רגע לדבר הזה, לקרחון. ובכן, הלא מודע שלנו, כמו שאתם רואים, יש את החלק הלא מודע, זה החלק הגדול, כן? מי מכם משתמש היום או מודע איך עובד מחשב? כלומר, לא את כל הרזי המחשב, אבל משתמש במחשב, בואו נאמר כך. כולם. לא. יש כאלה שלא ירימו ידיים, סימן שלא. אז בואו לא נהיה נציגים של כולם. אז לטובת מי שלא משתמש במחשב, אני גם ממחיש את זה קצת בצורה אחרת. אגב, אני גם מרצה בבתי אבות, ותאמינו לי, ואני אומר לכם את זה באחריות, גם בבתי אבות, אחרי גיל, או כשאני אומר בתי אבות, תמיד מתקנים לי דיור מוגן. בית גיל הזהב. דיור מוגן, כן, אגב, זהב, כל המילה זהב איפה? בשיניים אולי, אני לא יודע. מה זה זהב? או שאומרים גיל העמידה. זה גיל הרך, מה זה גיל העמידה? אז... אז כשאני מרצה בבתי אבות, שם מן הסתם רוב האנשים לא נוגעים במחשב ולא יודעים, אז אני אתן גם המחשה איך הלא מודע שלנו עובד, אוקיי? ובכן, במחשב יש לנו את ההארד דיסק, הדיסק הקשיח, נכון? מה תפקידו של הדיסק הקשיח? הוא בעצם מכיל קודם כל את תוכנות ההפעלה. הווינדוס יושב שם או תוכנות אחרות, תוכנות ההפעלה. מה זה תוכנות הפעלה? וכל התוכנות שבעצם הוכנסו למחשב, ומה תפקידן של תוכנות ההפעלה, או מה קורה בלא מודע שלנו? איזה תוכנות הפעלה יש לנו בגוף? מישהו יכול להגיד? שעובדות אוטומטית, נשימה, חילופי חומרים, הזרמת דם, כל הדברים האלה שבאמת מתפקדים. שרירים לא רצוניים. המערכת הווגטטיבית. אתה יודע, כשאומרים לא רצוניים, זה לא לגמרי מדויק, כי אפשר גם על ידי תכנות המוח, ואנחנו נראה את זה היום, גם לתכנת את זה כך שזה יהיה רצוני. אני עשיתי שוב, אני בא מהתחום שבעצם למדתי, והשינוי שעשיתי בחיי, אני לא יודע, אף אחד פה מכם לא מכיר אותי, אבל אני מחלק את חיי. תקרא אותך מבעת 79. אוקיי, אז אני מחלק את חיי לשני גלגולים, כן? זאת אומרת, גלגול לפני ה-NLP ומה-NLP והלאה. כלומר, אני הייתי באמת כמו, איך אומרים, כמו כל אדם ישראלי ממוצע, חי בעצבים והלחצים, ובו המדינה אשמה, ומזג אוויר אשם, והמיתון, והזה, והאישה, והילדים, וזה שחתך אותי על הכביש, הייתי מזכיר לו את כל שושלת היוחסין, כן, אמא שלך, אבא שלך וכל הדברים האלה, כמו כל ישראלי ממוצע. יש כאלה שאחר כך, שדיברו איתי אחרי המהפך ואמרו חיים, להגיד לך את האמת, לא פעם היית כזה שלא היה נחמד להיות בסביבתך. ותאמינו לי, כשאני נזכר בזה, אני אומר, זה אני? כאילו, קשה לי להאמין שאני הייתי פעם כך. עד כדי כך עשיתי מהפך בחיי. שקודם כל, יש את השקט הפנימי. שקט פנימי, זה לא אומר שלהיות שנתי. לא. אבל... כאשר יש שקט פנימי, אנחנו יכולים לתפקד בצורה אחרת לגמרי, לחשוב בצורה אחרת לגמרי, ואני גם אסביר מה זה אומר. וגם אני הרגשתי שאני תקוע בכמה דברים, הרגשתי, ידעתי, והלכתי להרצאות, סדנאות, ספרים, כמו שאני מעביר היום, הרצאות או סדנאות, כן? אז מפה אתם יכולים להוציא משהו, אבל לעשות את המהפך הממשי, זה רק כאשר עובדים אחד על אחד, או במקרה שלי, כאשר אני למדתי את תחום ה-NLP, היינו צריכים לתרגל את כל הדברים אחד על השני, ובעצם עבדנו אז בשלשות, כאילו יש את המתאמן, יש את המאמן ויש את המשקיף. כלומר, הוא רואה את שני הצדדים, כל אחד צריך להביע את דעתו, ואחר כך לעשות את זה. בקיצור, תוך כדי זה כבר התחלתי לרכוש את הכלים והתובנות, והתחילו להופיע תופעות חדשות שמבורכות עד היום.
אגב, איך אני מתחיל? סוד קטן, ואני אומר את זה באמיתי לגמרי. אני קם בבוקר, יש איזו מנגינה נקראת חונקי טונקי, כזאת קופצני. אני שם שתי דקות מדוד על, על הזה, על המחשב. כן, גם ערכתי את זה שזה יהיה בדיוק שתי דקות. ואני מתחיל את היום עם הריקוד, כן, ועם חיוך על הפנים. מה זה אומר? מישהו מסתכל עליי מבחוץ, אני אומר, מה האדם המבוגר הזה מקפץ באמצע, על הבוקר ככה עם עצמו ו... השתגע. כן? ובכן, מה זה בעצם אומר? ושוב, אני מקדים את זה, אבל זה מה שבעצם אני מתכנת לראש שלי. הדו-שיח הפנימי שלי אומר עם הלא מודע שלי, כן? בעצם אומר ללא מודע שלי, חביבי, אנחנו היום הולכים לחגוג. כלומר, אני רוצה להעביר את היום בחגיגה. וכשאני אומר להעביר את היום בחגיגה, זה כל דבר שבא, בא בכיף. עכשיו, מה קורה שיש מופיע בעיה? הרי יש בעיות. מי אומר שהן? צצות בעיות. אז ההתייחסות לזה היא בעצם, אוי, הבעיה באה להפריע לי לחגיגה. אז יאללה, בוא נפתור אותה ונטפל בה. כן, אגב, בעיה שאנחנו לא מטפלים בה. מה קורה? מטפלת בנו, אוקיי? מטפלת בנו. ובכן, הלא מודע שלנו אמרנו, הוא מכיל כל תוכנות ההפעלה, וגם, כן, היום אפשר למדוד את זה בג'יגה ככה או אחרת, את כל הזיכרון שאנחנו מכניסים לתוך המחשב, או למעשה, כל הזיכרון, התחושות, החוויות שעברנו מהרחם ועד היום, ואני מדגיש, מהרחם ועד היום. כן? כי אגב, ילדים שנולדים להורים מאוד, לאימא, מאוד עצבנית, או צורכת סמים, או כל מיני דברים כאלה, זה עובר אחר כך, וזה ידוע, יש מאמרים על זה, אפשר לראות את זה בגוגל וכל. ובכן, מי הרחם ועד היום? יש כאלה שאומרים שוב, גם מגלגולים קודמים, עניין של אמונה, לא מתבקר. ולמה זה קורה? כי תנסו לחשוב שאנחנו פעל בכל זאת באיזשהו גיל, כן? כמו שאני אומר, אני בן 60 פלוס וזה הפלוס היחידי שיש לי. אז צברנו משהו בחיים, נכון? איזשהם חוויות. ואם נלך כל יום עם מסע כזה, עם הקיטבק, וכל הזמן נחשוב על זה, איך אומרים? אני נגיע. כן? כלומר, נשתגע בעצם. אז לכן, יש לנו את החלק של המודע, שיש לו זיכרון לטווח קצר, בשפת המחשב קוראים לזה RAM, זה מה שבעצם הזיכרון, הדר וג'יגה, משהו כזה, שמציג לנו על הצג את הדברים שאנחנו שולפים מתוך החלוץ, אוקיי? אותו דבר אנחנו שולפים מתוך הלמודע שלנו, שמביאים את זה למודע, אבל אני עוד אסביר את זה. אז כמו שאמרתי, אני חוזר, הלמודע שלנו בעצם הוא צובר את כל מה שהוא צרב בזיכרון, ואנחנו לא יכולים ללכת ולחשוב על זה כל הזמן. ועל מה בעצם אחראי ה... קודם כל, בלא מודע שלנו יש את הדמיון, ואנחנו נדבר על זה, על הדמיון, שבעצם המציאות יוצרת דמיון, הדמיון יוצר המציאות, כן? אגב, שימו לב לתמונות שאני מצאתי בגוגל להכין את השקף הזה. ממש דמיון של בין הציפור לבין המטוס. ולכן, בואו נמחיש את זה, מה זה נקרא המציאות יוצרת דמיון ודמיון יוצרת המציאות. משחר ההיסטוריה באמת, אנשים ראו, בני אדם ראו, שיש עופות שונים, ציפורים ולא יודע מה, גם הטלפים זה אף, אבל הוא לא ציפור, ועוד כהנה וכהנה, שהם עפים, וחלמו לעוף. אני בטוח שכל אחד מאיתנו גם חלם בשלב כלשהו שהוא עף או עם כנפיים או כמו סופרמן או שהוא מתרומם על פני האדמה ועף ורואה דברים מלמעלה, גם לזה יש הסברים פסיכולוגיים. אבל במשך ההיסטוריה נעשו כל מיני ניסיונות לעשות איזשהם כלים כדי שבעזרתם אפשר יהיה לעוף. יש את הסיפור על בן המלך במיתולוגיה היוונית שעשה כנפיים משעבה, הדביק נוצות וכנפיים מרשימות מאוד, מי שבתרשימים, מי שלומד, רואים את זה. ואז עמד על קצה הצוק, תפץ ואף, ולא רק שהוא אף, אלא גם כל כך טוב שהוא אף גבוה
והתקרב לשמש. ואז השמש, כמובן פה מהשמש המיסה את ה... כן? והוא נפל לים ומת. אצל ליאונרדו דה וינצ'י מצאו גם תרשימים של מכונה כזאת עם כנפיים, הוא גם ניסה, גם הייתה תקופה שם לפני 1904, שהמדענים הגדולים האמינו שמה שכבד מהאוויר לא נשאר באוויר, ולכן השתמשו בגז ההליום כדי להטיס כדורים פורחים, צפלינים וכו', או באוויר חם כמובן כדי להטיס את הכדורים הפורחים. ב-1904 האחים רייט הטיסו את המטוס הראשון לכמה מאות מטרים, וכן לאט לאט, למרות שאומרים שב-1903 מישהו בארצות הברית, אבל לך תוכיח את זה. בכל אופן, מה קורה לנו היום? היום אנחנו עפים, כן? נוסעים לחופשות, נוסעים טסים לאילת, בקיצור, מטוסי ענק עם 400 איש בפנים, עם כל הכבודה, עם כל הדלק, עם הכל, עפים. וגם עפים אגב, שוב, חזון, ז'ול ורן, כן? צוללת, 25 אלף מיל מתחת המים. המסע לירח, יש, הוא גם, אני לא יודע אם קראתם את זה, אבל יש בפירוש תיאור, אמנם זה מתותח ענק, שהוא ירה בעצם את הקפסולה הזאת, את הכדור הזה שהיו בו כמה אנשים, והם מתארים אפילו את חוסר, זאת אומרת, הכובד ואת המצב של החוסר משיכה של כדור הארץ, והדמיון יוצר את המציאות, כן? כלומר, המציאות יצרה את הדמיון אצל האנשים, אנשים התחילו לפתח את זה, ואז בעצם הדמיון יצר את המציאות, וככה זה הולך כל הזמן. היום אנחנו מחזיקים טלפון ביד, מכשיר בעצם, זה כבר לא טלפון, סמארטפון, כן? הדמיון יוצר את המציאות, המציאות יוצר את הדמיון. ובואו נראה עוד משהו על הלא מודע שלנו. הלא מודע שלנו, כן? לא מבדיל בין מציאות לדמיון. הוא לא מבדיל. אמת, נכון. אוקיי, איך נדע? תן לי דוגמה. יפה, אז בשביל זה אנחנו עושים עכשיו, רוצים הוכחה? בואו נעשה הוכחה. ובכן, מי מכם חושב שיודע לדמיין דברים? אגב, ככה זה כן, ככה זה לא. אוקיי? מה שאני רוצה להגיד, זה שכולנו, אני חושב, יכולים לדמיין, ובואו נעשה תרגיל קטן, ונראה האם המשפט הזה לא מבדיל בין מציאות לדמיון, הוא אכן כן. לפני הסיפור הזה, לפני הסיפור הזה, מישהו החזיק פעם תינוק ביד? אתה החזקת תינוק ביד? יופי. אתה יכול לשחזר כרגע שאתה מחזיק תינוק ביד, מה זה עושה? כן. כן? אתה מרגיש גם משהו? נכון? אז זה דמיון. אז בואו נעשה עכשיו תרגיל קטן ונוודא שאכן הדמיון לא מבדיל, אוקיי? תדמיינו בבקשה שעל השולחן לפניכם, או מי שיושב כמוכם על הברכיים, מונחת צלחת. צלחת ריקה, יש? יופי. עכשיו על הצלחת הזאת אנחנו נראה, אמרנו ריקה, עכשיו נראה שעל הצלחת הזאת מונח פלח של לימון. כן, בכוונה גם עשיתי לימון בלי צבעים, תכף תבינו למה. עכשיו, תדמיינו שאתם לוקחים את הפלח הזה ביד ומחזיקים אותה על הצלחת עם שלוש אצבעות, ככה כמה מחזיקים, מי רוצה יותר יותר, אבל שלוש אצבעות, מי שימני ימני, שמאלי שמאלי, ותדמיינו שאתם מרימים את הפלח הזה מול העיניים, בדמיון, בלי להזיז את הידיים, מול העיניים. לא, לא, לא חייב, זה לא חייבים לעצום את העיניים. וכל אחד איך שרוצה, העיקר של לדמיין את זה, ולנסות לראות את המרקם של הלימון, את הקליפה שלו, את הגרעינים שלו, כן? יש? יש. יופי, עכשיו תדמיינו שאתם נותנים את הביס של החיים שלכם בתוך הלימון הזה. ירון, חמוץ. מי מרגיש משהו בפה? חמוץ. תרימו ידיים, מי שמרגיש. יופי. מרגישים חמוץ? כן. אפילו ראיתי כאלה שעושים ככה. עכשיו, מה בעצם? היה פה לימון? לא, לא. היה חמוץ, לא. לא, היה חמוץ, כן. כלומר, הלא מודע שלנו הגיב, אפילו בצורה כימית, על הדמיון. ואותו דבר, אני אומר לכם, אני קודם נתתי דוגמה להחזיק תינוק,
ובשבילי זה כמו להסניף. כן? אני רק עכשיו, רק אני מזכיר את זה, אני עוד לא עושה את התנועה. גם כן, כשאני עושה את התנועה, אני כבר מרגיש כאילו אני מחזיק אותו שלא ייפול לי פה, כן? זאת אומרת, אי אפשר, הרי אין פה תינוק, אבל הוא מגיב לי בצורה של... שמדובר בתינוקות זה כך. אותו דבר לגבי, אנחנו נזכרים בריח, רואי, אתם זוכרים שהיינו שם בתוסקנה, את הריח הזה ואת האוכל הזה ואת הפת, כן? הרי אין פה, אבל אנחנו נזכרים, וזה בעצם הלא מודע שלנו מגיב בצורה כזאת. דבר נוסף, כן, בבקשה. הלכתי לחנות, קניתי כוס פלסטיק. אוקיי. באותו חנות קניתי פלסטיק שהתינוק עושה את הצרכים שלו. אוקיי. חדש. אוקיי. שמתי פה מים, כוס מים ופה כוס מים. כן. למה המוח לא נותן לי לשתות באסלה הזאת שאף אחד לא ישב עליה? אסוציאציה, למה, אותו דבר, תראה, למה לא, ואנחנו נסביר מה זה למה לא, יש המון סיבות, אבל... הדמיון מה זה? הדמיון שלנו, כי זה עושה לנו קישור לעשיית צרכים. זה מקוטלם. אז קודם כל המוח שלנו יודע לקשר דברים, כי גם כשאנחנו למדנו, כשהיינו קטנים ולמדנו לפתוח דלת אחת, או עם ידית כזאת או עם ידית כזאת, לא משנה, המוח קלט שאנחנו יכולים לפתוח כל מיני ידיות בכל מיני צורות ולעשות את הפעולה. אז זה מקושר לעשיית צרכים, כן? ולכן, אבל זה לא לוגי. זה ממש, אנחנו נראה מה זה, זה לא לוגי. זה בסך הכל, או אנשים שאני אומר, למשל, מי פעם אכל צפרדעים? בצרפת אוכלים צפרדעים, כן? צפרדיה, מה רואים? רואים את הצפרדיה הירוקה, זה בתוך הבוץ, וזה עושה אסוציאציה. אני רק רוצה להראות איזה תגובות יש לנו, למרות שלא טעמנו. כלומר, כי זה מקושר למשהו, אוקיי? למה אתה קורא לזה אבל לא מודע? אני מדמיינת לימון, למה אתה קורא לזה לא מודע? כל החלק החושב, אנחנו לא מודעים כל הזמן מה קורה לנו בתוך הגוף, או מה קורה לנו, את יכולה, עד עכשיו מודעת כרגע, כרגע את מודעת לטמפרטורה של החדר, לכמה נשימות את נושמת בדקה, למה הרעשים שאת שומעת חוץ מהדיבור שלי וכו'. כלומר, אנחנו בעצם, הלא מודע שלנו, כמו שאמרנו קודם, העיניים והאוזניים, העיניים מעבירות תמונות, האוזניים מעבירים צלילים. אנחנו שומעים. למשל, אם נהיה בקהל שמדברים כולם, ואתם יודעים, במקום, אני יודע, באיזה אולם או משהו כזה שכולם מדברים, ממסעדה, בחתונה, תאמינו לי, שומעים את הכל. אבל אם אנחנו נשמע את כל הדיבורים של כולם, הרי נהיה משוגעים. זאת אומרת, אנחנו צריכים למקד את עצמנו, היכולת ישנה. גם ראייה, אגב, מי שלומד להרצות, גם אם זה מורות או מורים, לא משנה. הרצאות פרונטליות, זה נקרא פרזנטציה, כן? כמו שאני לפניכם. לומד גם זאת טכניקה, מה שנקרא ראייה מרחבית. כלומר, למרות שאני עכשיו מסתכל עלייך, אני רואה. כל מי שיושב פה, אני רואה. לא שאני יודע שם שם, אני רואה. אתם יכולים גם לעשות את הניסיון, תעשו רגע ככה. תנסו להסתכל קדימה, ואתם תראו עדיין שתראו את הידיים שלכם. אבל ביום יום אנחנו ממקדים את המבט שלנו לאיפה שהולכות העיניים, או מה אנחנו בעצם רוצים. אבל בכל זמן נתון, אנחנו רואים 180 מעלות. המוח שלנו גם יודע להשלים וגם יודע להשמיט. בבקשה, מי מוכן לקרוא לי את זה? להרים יד אבל בבקשה, רק להרים יד אחד. מי מוכן? בבקשה. מה כתוב? העין רואה את מה שהעין רוצה לראות. רגע, בבקשה לא להגיד. זה מה שהעין שלך ראתה, זה בדיוק מה שהעין שלך קראה, אז זה לא בדיוק מה שכתוב. לא? הבנת את הנקודה? ואם אני אתן עוד לכמה אנשים לקרוא, יקראו את זה אותו דבר. מה כתוב פה? תנסי עוד פעם לקרוא. אחד אחד, שורה שורה. אני? כן. שורה שורה. העין רואה את... כן. את מה שהעין... יפה. שם לב שיש במים את. יש במים את, אבל המוח שלנו ישמיט. הוא יודע להשמיט, כי זה... הוא כבר מזהה את זה. מה זה פעמיים את? אז זה המשפט, זה מה שהוא אומר. עכשיו, מה כתוב פה למטה? ABC. A13. יפה. כלומר, פה הייתה השלמה. פה הייתה השמטה של מילה אחת. פה הייתה השלמה. למה? A ו-C. מה יש באמצע? B, לא B. אבל זה לא B.
זה 13. אה, אולי המשקפיים שלי לא. לא, לא, עזבי. זה בסדר, לא שייך למשקפיים, זה בסדר. לא, אבל אחד דבוק לשני. הוא עדיין לא דבוק, הוא לא דבוק. אני מסתכלת, אני רואה 13. אוקיי, לכן העין רואה מה שהיא רוצה להיות. זאת אומרת, המוח שלנו סלקטיבי. לכן הרבה פעמים שאנחנו אומרים משהו למישהו, הוא בעצם מוציא לו את מה שנוח לו, לא מה שאמרנו. ולכן אני אקשר את זה אחר כך למה זה... הוא מתעצל. למה זה תקשורת בין אישית אפקטיבית, ואיך אפשר לתקשר אחרת. כי ברגע שאנחנו סומכים על הפרשנויות של אנשים, אז אני אמרתי משפט, תאמינו לי, כל אחד יפרש אותו אחרת, למרות ששמענו אותו דבר במילים. מה התפקידו של הזיכרון לטווח הרע... זאת אומרת, המודע שלנו זה להניע. הוא מניע אותנו, כלומר בעצם גורם לנו להנאה לפעולה, מחליט, בוחן, מחשב, לומד ומציב מטרות. מציב מטרות, ואני אסביר מה זה מציב מטרות. אני חושב שאני אשאיר את זה, אוקיי. להציב מטרה זה בעצם, אתם מכירים כולם את הביטוי, אני זורם, אני זורמת, כן, מכירים? למרות שאצל הצעירים היום יש קונוטציה אחרת לעניין הזה, במיוחד בפאבים, את זורמת, אז יש לזה קונוטציה אחרת. אבל באמת, מאיפה לקחו את הדימוי לזרום? כן, אני זורם. במיתולוגיה היוונית. לא, לא, מהטבע של כל יום. מים. מהמים, מהנחל. רץ. לא, זה זורם, זה... כן, אגב, גם חשמל זורם, רק שאנחנו לא רואים אותו, אז אנחנו לא יכולים להשתמש בו כדוגמה. אני זורם, אני הולך עם הזרם, מה שנקרא, כן? ללכת עם הזרם, אומרים. מה זה נקרא ללכת עם הזרם? בואו ניקח לרגע, אז מה שאני רוצה להגיד, שגם דגים מתים זורמים. האם זה נכון? כן. לגמרי. גם בקבוק שאנחנו זורקים אותו בזרם של מים, הוא זורם. אז בואו ניקח לרגע את המילה בדמיון שלנו, לא לרשום ככה. אבל אם אני אמות בתוך המים, אני לא אזרום. עדיין כן. תלוי באיזה זרם. תלוי באיזה זרם. ויש לו את משהו זרם. אמרתי, אני לא רוצה להגיד גביעות שפות, כי זה לא עושה קונוטציות. אמרתי, דגים מתים זורמים. אז כן, לא עלינו גם גביעות לפעמים שיש. אגב, כל הצונמי וכל הדברים האלה. כמה אנשים זה סחף והם עדיין זרמו. למרות שלא היו בחיים כבר, אז לא ניכנס לדימויים כאלה, כי אנחנו רוצים לחגוג היום, אוקיי? ובכן, בואו ניקח לרגע את המילה לזרום בדמיון. אל תרשמו אותה, אחר כך תרשמו לכם, בדמיון. אם יהיו, לזרום, יש? ותורידו את הרייש, מה נשאר? לזרום. האם זה אותו דבר, לזרום או לזרום? כלומר, לזרום... ליזום זה להציב מטרה, אני יוזם משהו. אבל ליזום זה הרי לא את הכל ביחד. לא נתנה איך אני מסדרת, אני לא נתנה. אוקיי, אז בואי לא ניכנס אליהם. אבל כן, בוודאי. אבל את רושמת, לכן, דברים. כלומר, מטרות אפשר כמעט אין ספור להציב. אבל כשאנחנו באים לביצוע, אז אנחנו לא יכולים את כולם ביחד. ובכן, זה מציב מטרות. הלא מודע שלנו, מה שדיברנו קודם, הוא אחראי על הדמיון, על הפרשנות, על הרגש, על הרצון, התשוקה, הזיכרון, כמו שאמרנו, האינטואיציה, ופה אני בא למילה אהובה עליי, סיבה. לכל דבר אנחנו צריכים סיבה. ומה מייצג, איזה מילה קצרה מייצגת את הסיבה הכי משומשת? למה? איזה מילה יפה. למה? אנחנו מכירים את זה כבר מתינוקות. למה? וכשאותי שואלים למה,
אני אומר, למה מוצאה בהרי האנדים בדרום אמריקה? כן, כזאת חיה נחמדה, עם עוד חיה נחמדה שקוראים לה אלפקה, למה באלפקה, אתם מכירים את זה? כן, יש כן. בגני חיות אפשר לראות. ובכן, המילה למה, איך נולדה המילה הזאת למה? קודם כל יש שני שלבים של למה. תינוקות, כששואלים, אמא, למה זה ככה, או למה ככה, או את הסבתות, למה ככה? הרבה שאלות למה, הרבה למה? פעמים גם מאבדים סבלנות, די כבר עם הלמה, למה, למה, למה. זה שלב הלימוד, זה הלמה החיובי. נכון. זה הלמה החיובי, כך הילד לומד, כך תינוק, וכאשר מאבדים סבלנות ואומרים לו די עם הלמה, זה בעצם חוטאים להתפתחות של, של הילד הקטן או הילדה הקטנה. הוא או... לא יודע לענות לו לילד. בואי. אמרתי, פרשנויות, אנחנו יכולים, יש כל מיני פרשנויות. עכשיו, איך נולד הדבר הזה של סיבה? בואו נתאר לעצמנו שסלון, קיר לבן, ילד הקטן בן שנה, לוקח טוש עבה ועושה כזה דבר. רצה אמא צועקת לו, מה? למה? למה עשית את זה? מה האמא מצפה מילד בן שנה שיענה? רציתי לצייר גוגן, אבל יצא לי פיקאסו ולא מצא לי בעיניי, כן? מה אתם רוצים שהילד הקטן... אין לו עוד אוצר מילים. אז, כן? בגיל שנתיים, כשהוא, האמא רצה ושואלת, למה עשית את זה? הוא כבר יודע לענות, מה הוא אומר? ככה, יפה, מה אומרת לו האמא? ככה, זה לא תשובה. מה לומד הילד? שבשביל להוריד את האמא הנודיקית מהכתפיים שלי, אגב, בצבא אני אומר גם את המפקד, כן? אז צריך להמציא סיבה. וכך אנחנו אלופים בתירוצים, בסיבות, ולמה, וככה, ולמה איחרת, ולמה עשית, ולמה לא עשית, ולמה חשבת, ולמה לא חשבת, ולמה לא זכרת את היום הולדת שלי, ולמה זה, ולמה, למה, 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 אוקיי? אז אנחנו אלופים. ואחר כך אנחנו גם אלופים בלספר סיפורים, במיוחד הגברים, נכון? אלופי מספרי סיפורים. למה איחרת, יוקקים, עניינים למה זה, עבדתי עד מאוחר, למה איפה היית, היה לי דיון עם זינה, או כל מיני דברים כאלה. ובכן, אגב, יש מילה בעברית מאוד יפה, אני בטוח שאתם מכירים את זה. מכירים את המילה? אדרבה. איזה מילה יפה, אה? אדרבה, נכון? אז המורה בכיתה... אז המורה בכיתה שואלת את הילדים, מי יכול להגדיר לי את המילה אדרבה? מוישה אומר, המורה, אני. אם היו קוראים לך מינה, אני הייתי ממיין אותך. אבל מוישה קוראים לי זינה. אדרבה. אוקיי. אגב, שמתם לב מה שהיה פה? שמתם לב מה שהיה פה? וזה לא רק סתם שסיפרתי בדיחה. אלא ראיתם מה הדמיון שלנו ומה הלא מודע שלנו עשה. אני לא אמרתי פה שום דבר. אגב, במקרה כזה אומרים, אם אתם חושבים מה שאני חושב, אתם גסים, כן? אז במקרה כזה אני לא אמרתי... בלי להגיד יודעים. סליחה? בלי להגיד יודעים. ברור, כי זה השלמה. הלא מודע שלנו יודע להשלים את הדברים, זה ההיגיון. אוקיי, אז זו הסיבה. עכשיו, מה עוד אחראי על המודע שלנו? על ההרגלים. ההרגלים, רבותיי, ההרגלים. יש לנו הרגלים טובים שמקדמים אותנו, ושבזכותם אנחנו גם הולכים, שותים, אוכלים, כל הדברים החיוניים. ויש לנו הרגלים שהם לא כל כך טובים. מה זה נקרא? איך אפשר להבדיל בין טובים או לא טובים? זה או מקדמים אותנו או מונעים את ההתקדמות שלנו, כן? ואלה הרגלים פחות טובים. עכשיו, כדי ליצור משהו חדש, כדי ליצור משהו חדש, התנהגות חדשה, להשיג איזשהו דבר חדש, אנחנו צריכים לשנות הרגל. ואני אתן דוגמה מה זה לשנות הרגלים. שוב, אני אקח את הדוגמה של הווייז. הווייז, אנחנו קודם כל, כולנו, בלי יוצאים לכלל, כלומר מי שנוהג, נהגנו גם לפני הווייז. מסכימים? ולפני ה-GPS. והגענו לכל מקום שרצינו. או ששאלנו, או שאמרו לנו, או שלקחנו מפה, או שזה, לא משנה. או שצלצלנו לתגיד איך פונים, איך... מגיעים. אבל, מה קרה ברגע שלמדנו את הדרך? קיצר את התהליך. ברגע שלמדנו את הדרך,
אם היינו צריכים להגיע לאותו מקום, נסענו בדרך המוכרת. כלומר, אם היו פקקים, אז טוב, אז זה פקקים. אם היה יותר פתוחה, אז נוסעים יותר פתוחה. בא דבר היום חדש, ואומר, הווייז בעצם הוא מקוון, לקחת, אפשר לקוון בשלושה כיוונים שם, אבל לא להיכנס לזה. בגדול, הוא מקוון לקחת אותנו בדרך המהירה. מהירה, לא קצרה. איפה שאין הרבה רמזורים. לא משנה, מהירה, מהירה ביותר. לא שייך לקצרה, כי קצרה יכולה להיות פקוקה, והדרך הארוכה, המהירה ביותר, אגב, היא גם מזולה ביותר, מכיוון שהיא חוסכת לנו דלק, והיא גם פחות נותנת לנו אפשרויות להתעצבן. אז אגב, אני לא יודע, אני זוכר מה זה להתעצבן, אבל אני לא יודע מה זה להתעצבן היום, או להיעלב, או להיפגע, אין מצב, כי אף אחד לא מעליב אותנו, אף אחד לא מעצבן אותנו, אנחנו בוחרים להתעצבן או להיעלב וכולי, אבל שוב, זה דבר אחר. יש הרצאה שאני אדבר עליה, יחסים בריאים משפרים בריאות. וזה שוב, מדעי. אגב, חלק מעבודת הדוקטורט שלי התחלתי לעבוד עליה. ואז אתם תראו איך אפשר באמת לשפר את איכות החיים שלנו, את הבריאות שלנו, ממש את הבריאות שלנו, על ידי שיפור יחסים. אני צוחק, אתמול ראיתי בטלוויזיה ארבעה רופאים עם מנחה, והם מדברים על שיפור איכות החיים. כל אחד אומר משהו אחר. אני חושב שקודם כל, גם לקריה אפשר להיכנס דרך כל מיני שערים. נכון. כלומר, אפשר בדרכים שונות להגיע למתן. אוקיי? גם נכון, בסדר גמור. ובכן, אז מה, אז אני אומר שהרגלים, רגע, שנייה. עכשיו, אני אומר, הרגלים, יש לנו את הרגלים הפחות טובים. והיום, ברגע שאנחנו רגילים להשתמש בווייז, אז הווייז מוביל אותנו יותר. עכשיו, מה קורה הרבה פעמים? אנשים שמשתמשים בווייז מתווכחים עם הווייז. מה פתאום ימינה? נכון. הרי אני רגיל ישר, מה פתאום ימינה? הוא יודע, אגב, הבת זוג שלי גם כן. אבל למה אתה נוסע מפה? הרי אפשר דרך קקל, למה אתה נכנס לרוקח? אז אני אומר, כי אולי שמסקק? כי שמה כנראה, ואגב פעם קרה לי, זה לא צחוק, ב-12 וחצי בלילה, שחזרנו מבילוי, ודווקא מקקל יותר קל באיילון, לא משנה כרגע מי ש... אז אמר לי להיכנס לרוקח, ואני דיברתי ולא שמתי לב, ופספסתי את הרוקח, כי אני יודע שקקל שנייה אחת, ואז עושה לי איפוס מחדש, ואז אני מגלה שבין רוקח לקקל, שזה משהו כמו קילומטר, חצי שעה. חצי שעה לקח לעבור את הפקק הזה, כן. זה לא אומר שהדרך המהירה היא הקצרה. אני לא שמעת. אמרתי שהווייז מקוון לדרך המהירה, לא לדרך הקצרה דווקא. אגב, ואני תמיד, הבזוק שלי הייתי אומרת, אתה מוכן לנסוע לחיפה דרך אילת, העיקר לא לקחת, לא לעבור פקקים, נכון? כי אם אפשר לרוץ, אם אני יכול לעקוף ולנסוע 120, כן? אל תגידו, אל תלשינו. אז אגב, גם זה ווייז היום מאפשר, כי יודע איפה יש מצלמות. אז אפשר לנסוע מהר. אז בקיצור, אני רוצה להגיד לכם שקשה מאוד לשנות הרגלים, במיוחד שהם הרגלים ארוכי זמן. אז מה עושים באמת? וכבר נתתי רמז פה, אם קשה לי לשנות הרגלים, אז ליצור הרגלים חדשים ואחרים. כי אם נלך או נסע בדרך אחרת, נגיע במקום אחר, אוקיי? אלא אם כן, שוב, אלא אם כן יש לנו מטרה. זאת אומרת, אותה דרך מובילה לאותה תוצאה. אז דיברנו על זה, יש סיבה. הרגלים, פעולות ותגובות אוטומטיות. אנחנו באופן אוטומטי. אגב, אנחנו הרבה, רובנו אני חושב, ושוב, אני במידה רבה פחות, כי שוב אני מיומן ואני יודע מה זה אומר, אבל רובנו משחר הילדות שלנו פוחדים מחושך. למה פוחדים מחושך? כי הדמיון שלנו מספק לנו סרטים. זה יכול להיות ככה, זה יכול להיות אחרת, זה יכול ליפול עלינו, כלב וכנב, אנס, לא יודע מה, כל מיני זה. מה, זה לא נכון? זה נכון. תגידי לי, כמה דברים מכל מה שאני תיארתי עד עכשיו קרה לך? כלום.
כלומר, הדמיון מספק לנו המון המון תרחישים שתכלס בשטח פשוט אין להם הצדקה. כי בוא נאמר, אגב, אפילו החטיפות של ארנקים או תיקים היום כמעט לא שומעים. זאת אומרת, זה לא מה שזה לא קיים, אבל כמעט לא שומעים. פעם זה היה מכה, כן? כלומר, היום באמת ללכת בארץ שלנו... למה זה לא לקחו את כל התיק? איפה? ישבתי בבית קפה. אז... הוציאו לתיק לידים ולקחו את זה. בסדר, אני לא אומר שאין גנבות. אני רק אומר שהמסוכנות הזאת של להסתובב ברחובות היא כמעט באמת במינימום. אוקיי, אז אגב כשאנחנו נוסעים לחול, אז נוסעים עם החגורות וזה, ויש אפילו מכנס כזה שיש לו כיסים פה כאלה בתוך המכנס עם הרחסנים וכל מיני דברים כאלה, כן? אוקיי, אז אנחנו בעצם יוצרים הרגלים חדשים, כן? איך אנחנו יוצרים? אנחנו נדבר על זה. אבל אני דיברתי על פעולות אוטומטיות. פחדים זה פעולה אוטומטית והיא לא לוגית. פשוט הלא מודע שלנו מציף אותנו. אנחנו גם, אגב, אלופים בליצור תסריטים, לביים אותם, לשחק אותם ולהאמין שזה נכון. וגם מי לא קרא לו שהוא רב עם מישהו בתוך הראש שלו. רבים! אני אומר לו ככה, הוא אומר לי ככה, אני אגיד ככה. והרבה פעמים אנחנו גם נמנעים מלהגיד, אז תשאל אותו, לא נעים לי לשאול, למה לא נעים? מה הוא יחשוב? אנחנו כבר בונים את כל התסריט, מה הוא יחשוב וזה. ולכן אמרתי קודם, באמונה שלי, גם בהתחלה וגם בסוף אני אגיד, ועכשיו אני אגיד, שהחיים שלנו בבסיס הם פשוטים. אנחנו אלופים ולסבך אותם. ולחשוט אותם. אוקיי? ולסבך אותם. כן, רציתי לשמוע. כן, אתה טוען שהיום אני יכולה לעצבן אותך ואתה לא מתעצבן. לא, את לא יכולה לעצבן אותי. אבל יש לי פעולה שאני דורשת ממך, ואם אתה לא מגיב. יש לי חדשות בשבילך. מגיב, אבל לא מתייחס. יש לי חדשות בשבילך. לא מתייחס אליי. אין מצב שאת יכולה לדרוש ממני, אני יכולה לבקש ממני. כלומר, גם לזה, בנושא של תקשורת בין אישית יעילה, דרישות, כן, יש מערכות מסוימות, המדינה דורשת ממני לשמור את החוק, המס הכנסה דורש ממני כך או אחרת, יש דרישות מסוימות שאני חייב לעמוד בהן, בהיררכיה מסוימת. אבל ביחסים בין אישיים, אין מצב שאת דורשת ממני. אין מצב. אני יכולה להתעקש ממך, אבל אתה לא מתייחס. אז זו ההחלטה שלי, כמו שההחלטה שלך לבקש או לא לבקש, או להגיב לתגובה שלי. כלומר, זו ההחלטה שלי. זה שאת מבקשת זה עדיין לא אומר שאני מחויב לעשות לך את זה, אוקיי? שוב, על זה כשנדבר על היחסים הבין אישיים... אני התקעתי למסקנה, רק להגיד לך מילה אחת, שאנשים מבוגרים הם כן עונים והם כן. הצעירים... הכללה כזאת ענקית. הכללה כזאת ענקית. זה למה? אגב, זה הכללה, זה פרשנות וזה שיפוט. עכשיו, על פי מה אנחנו... סליחה? אני נתקלתי בזה. רגע, אז אמרתי, זה הכללה שלך, זה שיפוט שלך, וזה... וכמה עשית סטטיסטיקה, כמה צעירים כאלה נתקל בהם? נתקלתי בהם די... כמה? מספרים? שמות? את מבינה? כלומר... אני לוקחת... שנייה, די, בואי נעצור רגע. את לוקחת... משהו, ואת הופכת את זה ככלל. וההפך, קודם כל אומרים שבכל כלל יש גם יוצאים. ובכן, בואו ניקח לרגע את המילה לזרום בדמיון. אל תרשמו אותה, אחר כך תרשמו לכם, בדמיון. אם יהיו, לזרום, יש? ותורידו את הרייש. מה נשאר? לזרום. האם זה אותו דבר, לזרום או לזום? כלומר, לזרום... ליזום זה להציב מטרה, אני יוזם משהו. ובכן, זה מציב מטרות. הלא מודע שלנו, מה שדיברנו קודם, הוא אחראי על הדמיון, על הפרשנות, על הרגש, על הרצון, התשוקה, הזיכרון, כמו שאמרנו, האינטואיציה, ופה אני בא למילה אהובה עליי, סיבה. לכל דבר אנחנו צריכים סיבה. ומה מייצג, איזה מילה קצרה מייצגת את הסיבה הכי משומשת?
למה? איזה מילה יפה. למה? אנחנו מכירים את זה כבר מתינוקות. למה? וכשאותי שואלים למה, אני אומר למה מוצאה בהרי האנדים בדרום אמריקה, כן, כזאת חיה נחמדה, עם עוד חיה נחמדה שקוראים לה אלפקה, למה באלפקה, אתם מכירים את זה? כן, יש כן. בגני חיות אפשר לראות. ובכן, המילה למה, איך נולדה המילה הזאת למה? קודם כל יש שני שלבים של למה. תינוקות ששואלים, אמא, למה זה ככה, או למה ככה, או את הסבתות, למה ככה? הרבה שאלות למה, הרבה למה? פעמים גם מאבדים סבלנות, די כבר עם הלמה, למה, למה, למה. זה שלב הלימוד, זה הלמה החיובי. נכון. זה הלמה החיובי, כך הילד לומד, כך תינוק, וכאשר מאבדים סבלנות ואומרים לו די עם הלמה, זה בעצם חוטאים להתפתחות של הילד הקטן או הילדה הקטנה. הוא או... לא יודע לענות. עכשיו, איך נולד הדבר הזה של סיבה? בואו נתאר לעצמנו שסלון, קיר לבן, הילד הקטן בן שנה, לוקח טוש עבה ועושה כזה דבר. רצה אמא צועקת לו, מה? למה? למה עשית את זה? מה האמא מצפה מילד בן שנה שיענה? רציתי לצייר גוגן, אבל יצא לי פיקאסו ולא מצא לי בעיניי. מה אתם רוצים שהילד הקטן? אין לו עוד אוצר מילים. אז, כן? בגיל שנתיים, האמא רצה ושואלת, למה עשית את זה? הוא כבר יודע לענות, מה הוא אומר? ככה, יפה, מה הוא אומר לו, האמא? ככה זה לא תשובה. מה לומד הילד? שבשביל להוריד את האמא הנודיקית מהכתפיים שלי, אגב בצבא אני אומר גם את המפקד, כן? אז צריך להמציא סיבה. וכך אנחנו אלופים בתירוצים, בסיבות, ולמה, וככה, ולמה איחרת, ולמה עשית, ולמה לא עשית, ולמה חשבת, ולמה לא חשבת, ולמה לא זכרת את היום הולדת שלי, ולמה זה, ולמה, למה, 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 אוקיי? אז אנחנו אלופים, ואחר כך אנחנו גם אלופים בלספר סיפורים, במיוחד הגברים, נכון? אלופי מספרי סיפורים. למה איחרת, יוקקים, עניינים למה זה, עבדתי עד מאוחר, למה איפה היית, היה לי דיון עם זינה, או כל מיני דברים כאלה. ובכן, אגב, יש מילה בעברית, מאוד יפה, אני בטוח שאתם מכירים את זה. מכירים את המילה? אדרבה. איזה מילה יפה, אה? אדרבה, נכון? אז המורה בכיתה, שואלת את הילדים, מי יכול להגדיר לי את המילה אדרבה? מוישה אומר, המורה, אני. אם היו קוראים לך מינה, אני הייתי ממיין אותך. אבל מוישה קוראים לי זינה. אוקיי, אגב שמתם לב מה שהיה פה? וזה לא רק סתם שסיפרתי בדיחה, אלא ראיתם מה הדמיון שלנו ומה הלא מודע שלנו עשה? אני לא אמרתי פה שום דבר. אגב, במקרה כזה אומרים, אם אתם חושבים מה שאני חושב, אתם גסים, כן? אז במקרה כזה אני לא אמרתי. בלי להגיד יודעים. סליחה? בלי להגיד יודעים. ברור, כי זה השלמה. הלא מודע שלנו יודע להשלים את הדברים, זה ההיגיון. אוקיי, אז זה הסיבה. עכשיו, מה עוד אחראי הלא מודע שלנו? על ההרגלים. ההרגלים, רבותיי, ההרגלים. יש לנו הרגלים טובים שמקדמים אותנו, ושבזכותם אנחנו גם הולכים, שותים, אוכלים, כל הדברים החיוניים. ויש לנו הרגלים שהם לא כל כך טובים. מה זה נקרא? איך אפשר להבדיל בין טובים או לא טובים? זה או מקדמים אותנו או מונעים את ההתקדמות שלנו, כן? ואלה הרגלים פחות טובים. עכשיו, כדי ליצור משהו חדש, התנהגות חדשה, להשיג איזשהו דבר חדש, אנחנו צריכים לשנות הרגל. ואני אתן דוגמה, אז אני לשנות הרגלים שוב. אני אקח את הדוגמה של הווייז. הווייז, אנחנו קודם כל, כולנו, בלי יוצאים לכלל, כלומר מי שנוהג, נהגנו גם לפני ווייז. מסכימים? ולפני ה-GPS, והגענו לכל מקום שרצינו. או ששאלנו, או שאמרו לנו, או שלקחנו מפה, או שזה, לא משנה. או שצלצלנו לתגיד איך פונים, איך... מגיעים. אבל, מה קרה ברגע שלמדנו את הדרך? קיצר את התהליך.
ברגע שלמדנו את הדרך, אם היינו צריכים להגיע לאותו מקום, נסענו בדרך המוכרת. כלומר, אם היו פקקים, אז טוב, אז זה פקקים. אם היה יותר פתוחה, אז נוסעים יותר פתוחה. בא דבר היום חדש, ואומר, הווייז בעצם הוא מקוון, לקחת, אפשר לקבל בשלושה כיוונים שם, אבל לא אכנס לזה. בגדול, הוא מקוון לקחת אותנו בדרך המהירה. מהירה, לא קצרה. איפה שאין הרבה רמזורים. לא משנה, מהירה, מהירה ביותר. לא שייך לקצרה, כי קצרה יכולה להיות פקוקה, והדרך הארוכה, המהירה ביותר, אגב, היא גם מזולה ביותר, מכיוון שהיא חוסכת לנו דלק, והיא גם פחות נותנת לנו אפשרויות להתעצבן. אז אגב, אני לא יודע, אני זוכר מה זה להתעצבן, אבל לא יודע מה זה להתעצבן היום, או להיעלב, או להיפגע, אין מצב, כי אף אחד לא מעליב אותנו, אף אחד לא מעצבן אותנו, אנחנו בוחרים להתעצבן או להיעלב וכולי, אבל שוב, זה דבר אחר. יש הרצאה שאני אדבר עליה, יחסים בריאים משפרים בריאות. וזה שוב, מדעי. ואז אתם תראו איך אפשר באמת לשפר את איכות החיים שלנו, את הבריאות שלנו, ממש את הבריאות שלנו, על ידי שיפור יחסים. ובכן, אז מה, אז אני אומר שהרגלים, רגע, שנייה. עכשיו, אני אומר, הרגלים, יש לנו את הרגלים הפחות טובים. והיום, ברגע שאנחנו רגילים להשתמש בווייז, אז הווייז מוביל אותנו יותר. עכשיו, מה קורה הרבה פעמים? אנשים שמשתמשים בווייז מתווכחים עם הווייז. מה פתאום ימינה? נכון. הרי אני רגיל ישר, מה פתאום ימינה? הוא יודע. אז בקיצור, אני רוצה להגיד לכם שקשה מאוד לשנות הרגלים, במיוחד שהם הרגלים ארוכי זמן. אז מה עושים באמת? וכבר נתתי רמז פה, אם קשה לי לשנות הרגלים, אז ליצור הרגלים חדשים ואחרים. רובנו, משחר הילדות שלנו, פוחדים מחושך. למה פוחדים מחושך? כי הדמיון שלנו מספק לנו סרטים. זה יכול להיות ככה, זה יכול להיות אחרת, זה יכול ליפול עלינו. כלב וכנב, אנס, לא יודע מה, כל מיני זה. מה, זה לא נכון? זה נכון. חושך זה דבר מהרימונים. תגידי לי, כמה דברים מכל מה שאני תיארתי עד עכשיו קרה לך? כלומר, הדמיון מספק לנו המון המון תרחישים שתכלס בשטח פשוט אין להם הצדקה. אוקיי, אז אנחנו בעצם יוצרים הרגלים חדשים, כן? איך אנחנו יוצרים? אנחנו נדבר על זה. אם הוא יגיד... אבל אני דיברתי על פעולות אוטומטיות. פחדים זה פעולה אוטומטית והיא לא לוגית. פשוט הלא מודע שלנו מציף אותנו. אנחנו גם, אגב, אלופים בליצור תסריטים, לביים אותם, לשחק אותם ולהאמין שזה נכון. וגם מי לא קרא לו שהוא רב עם מישהו בתוך הראש שלו. רבים! לא. אני אומר לו ככה, הוא אומר לי ככה, אני אגיד ככה. והרבה פעמים אנחנו גם נמנעים מלהגיד, אז תשאל אותו. לא, לא נעים לי לשאול, למה לא נעים? מה הוא יחשוב? אנחנו כבר בונים את כל התסריט, מה הוא יחשוב וזה. ולכן אמרתי קודם, באמונה שלי, גם בהתחלה וגם בסוף אני אגיד, ועכשיו אני אגיד, שהחיים שלנו בבסיס הם פשוטים. אנחנו אלופים ולשחק אותם. בואו נחזור לרגע שהלא מודע שלנו, אמרנו קשה לעשות הרגלים, לשנות הרגלים, הלא מודע שלנו לא אוהב שינויים. הוא לא אוהב שינויים. איך אומרים? באמא שלך תעזור אותי. אני טוב לי כמו שאני. ובכן, הלא מודע שלנו, למה הוא לא אוהב שינויים? כי הלא מודע שלנו רואה את התמונה הגדולה. מה זה נקרא תמונה גדולה? משהו גדול ומפחיד, כן? דוגמה, משהו דמיוני כמובן. אני החלטתי שאני מהיום רץ 10 קילומטר ליום. אמרתי דמיוני, לא עושה את זה. ובכן, היום קמתי בבוקר, שמתי טרנינג, נעלי ריצה וזה, ואני, כמו שאתם רואים אותי בגילי, מתחיל לרוץ 400 מטר, 500 מטר, אני נשקף. אין לי אוויר, זה מה שאני יכול, לא יכול יותר. מה בעצם אני רואה פה?
איפה אני ביחס לתמונה הגדולה? איפה אני? בעשרת אלפים מטר, 10 קילומטר. הרי בקושי רצתי את החצי קילומטר הזה. אז בעצם אומר, איך אומרים? כמו שאמרתי קודם, באמא שלך, מה אתה בחייך? עכשיו אתה רוצה 10 קילומטר בגיל שלך, מה? ביום הראשון, ביום השני, מה זה? זה ההבדל בין מה שכרגע את אומרת, בין המודע ללא מודע. המודע אומר רגע אחד, צעד צעד. הלא מודע אומר, וואו! כן? אז תעזוב אותי בחייך עד עכשיו. וכן, זה הלא מודע, הוא רואה את התמונה הגדולה. אני אתן עוד דוגמה קצרה. פאזל, 1,000 חלקים על המעטפה, על העטיפה של הפאזל, יש ספינה, מפרשים, שמש יפה, יופי. יש פה 1,000 חתיכות, ממה מתחילים? וואו, תעזוב אותי מזה, במיוחד הגברים. במיוחד הגברים. עזוב אותי בדברים האלה, איך אני, כן? המודע אומר רגע אחד, ממה אני מתחיל? אוקיי? אז הלא מודע רואה את עצמי ביחס לתמונה הגדולה, ולכן הוא אומר, עזוב אותי, אני לא רוצה שינויים. המודע, הלוגיקה, אומרת, ממה אני מתחיל? איפה אני ביחס להתחלה? אוקיי? אז אם היום רצתי 500 מטר ונפלתי, שימו לב, אם אני אדע לחשוב במושגים של מה בעצם הרווחת היום, ומה הוכחתי, שאני יכול לרוץ, לעומת אתמול שלא רצתי בכלל. כלומר, אני כבר התקדמתי למשהו, נכון? אם התקדמתי לזה, אני יכול להתקדם עוד צעד ועוד צעד, ולהגיע ל-10,000 מטר, ובסוף, כשאני כבר רצת 10,000 מטר, אמרו, יופי, אני ארשם לחצי מרתון, ואז אני יכול גם להגיע לזה וגם הלאה. הלא מודע שלנו לא מבדיל בין זמנים. הוא לא מבדיל בין זמנים. הלא מודע שלנו הוא תמיד עכשיו. איזה שני ימים שבהם אי אפשר לעשות כלום? מי יכול להגיד לי? אי אפשר לעשות כלום. ביום ראשון אי אפשר לעשות כלום? אפילו ביום כיפור אפשר לעשות משהו, נכון? ובכן, כיוון שאני רוצה לרוץ קצת, כי יש לי עוד מה לספר לכם, אז שני ימים שבהם אי אפשר לעשות כלום, זה אתמול ומחר. האם אפשר לעשות משהו אתמול? לא. נכון שלא? האם אפשר לעשות משהו מחר? לא. אי אפשר. אפשר לחשוב על מחר. רגע, אנחנו נחכה, לא נפריע לה. יופי. אי אפשר לעשות כלום מחר, כיוון שאנחנו יכולים לחשוב על מחר, לתכנן את המחר, לתכנן גם עוד 10 שנים, אוקיי? זה לא משנה. אבל תמיד שאני אגיע הרגע של הביצוע הזה, יהיה עכשיו. מסכימים? יופי. וזה פה אני מגיע למשהו, שאת זה תיקחו איתכם, וזה אני בטוח שתזכרו. הלא מודע שלנו רואה תמונות. ולכן הלא הוא לא משמעותי. מה הכוונה? הרי ראינו קודם שהוא גם לא מבדיל, ברגע שהוא רואה תמונה בדמיון, אז הוא לא מבדיל גם במציאות לדמיון. הלא מודע שלנו, הלא הוא לא משמעותי. מה הכוונה? אני עכשיו מבקש מכם, מכולכם, לא לחשוב על 352. לא לחשוב על 352. על מה אתם חושבים עכשיו? 352. אבל ביקשתי לא. ללא אין משמעות. למה? כי שמתי לכם תמונה של 352. כמו שאני מבקש עכשיו, סליחה? אני חשבתי על 80. בסדר. אמרת לא? אז אני 80. נכון, כי עשית בעצם במודע, אמרת אני אתנגד. אוקיי, זה בסדר. כמו שאי אפשר להפנט אדם שלא מוכן לשתף פעולה. אני נורא רציתי שיפנטו אותי ולא הצליחו. בסדר, כי יש לך התנגדות מבפנים ולכן לא יצליחו. זה בסדר, כי זה במודע. זה במודע, לא בתנגדות. ובכן, אמרתי לא, נכון? אז כמו שאני אומר עכשיו, באמת, זה לא זמן עכשיו לחשוב על שוקולד. אל תחשבו על שוקולד, כן? על מה אתם חושבים? על פרפי. כן. יפה. עכשיו אני מבין מאיפה ביידיש יש את האמירת סקר פושקה, כן? כן. מוסד סוכר. כן. אוקיי? אז כלומר, הלא אין לו משמעות. ולכן, אם אנחנו אומרים מה לא, מה אנחנו לא רוצים, אנחנו בעצם מתכוונים, הלא מודע שלנו מפרש את זה אנחנו רוצים. אני לא. כשאני שואל למשל מישהי באה אליי והיא רוצה ליצור זוגיות, ואני שואל אותה
למה את רוצה ליצור זוגיות? אומרת, כי אני לא רוצה להיות לבד. ברגע שהיא אומרת, אני לא רוצה להיות לבד, מה היא רואה בראש? את עצמי לבד, נכון? ולכן אני לא רוצה להיות לבד. אבל אם היא אומרת לך, אני רוצה להיות בזוגיות, זה בסדר. מעולה. כי אז היא רואה את עצמה בזוגיות. כלומר, כשאומרים לי, אני לא רוצה להיות לבד, אני אומר, קחי כלב. כשאת לוקחת כלב, את לא לבד. אבל את לא בזוגיות. אוקיי? כלומר, אנחנו, ברגע שאנחנו נגיד מה כן, אני אתן דוגמה למשל, אני בא לבת זוג שלי ואני אומר לה, בא לך לצאת הערב שאני נלך לבלות? כן. רוצה ללכת למסעדה? לא, לא בא לי. רוצה לראות סרט? לא, לא בא לי. רוצה ללכת לרקוד? לא בא לי. אז מה בא לך? כאילו מה כן, כן? ובכן, אז כמובן שאני לא אומר לה את זה ככה. אתה צועק? לא. זה בשביל, אגב זה אחד הדברים, ואני אומר את זה בכנות עכשיו, זה אחד הטכניקות בהופעות פרונטליות, זה גם לעורר, זה גורם, הצעקה הזאת זה גם, זה גורם לאנשים להתעורר. ב-25 לחודש מרץ השתתפתי בסדנה באבימה, מ-8 בבוקר עד 6 בערב, שהעבירו אותה שני מרצים בינלאומיים, איך באמת להעביר את הפרזנטציות הטובות בעולם. והרבה אני גם למדתי מפרזנטציות של TED, מי שמכיר, יש TED, TED כדאי לכם להיכנס, אני, זה מדהים. אז כן, אני בהחלט לומד מאחרים, כמו שאחרים לומדים ממני, וככה זה הולך וככה זה בסדר. כשאני, אגב, יש שלוש הרצאות שאני העליתי שלמות ליוטיוב, וכשהבת זוג שלי אומרת לי, למה אתה מעלה הרצאה שלמה? הרי ישמעו, יחכו אותך. אמרתי, יופי, אז את מי מחכים? את הטובים. את מי אני מחכה? את הטובים שאני רואה, כן? כלומר, זה בסדר. זה בסדר ללמוד, לחכות, כל מה שחיובי, כל מה שמקדם, מבורך. אוקיי, אז לכן ללא אין משמעות. ולכן אני מקשר עכשיו את השקף הבא. מהי הסיבה שהרבה פעמים אנחנו לא משיגים את מה שאנחנו רוצים? והתשובה היא כאן, מספר הנקודות כמספר האותיות ב... תנסו להשלים. למה, מה הסיבה שהרבה פעמים אנחנו לא משיגים את מה שאנחנו רוצים? כי אנחנו... לא רוצים. כי אנחנו... כן, הרבה כן פעמים רוצים. אנחנו לא באמת יודעים את מה שאנחנו רוצים. ויש הבדל בין אני יודע מה אני רוצה לאני באמת יודע מה אני רוצה. כלומר, אם אני אומר, אני עכשיו בפסח רוצה לנסוע לחול. יופי, אני יודע מה אני רוצה. מה זה אומר? לאן? לכמה ימים? באיזה תקציב? עם איזה חברה? האם לבד? האם בקבוצה? האם זה ככה או אחרת? כלומר, ברגע שאני פורט את זה לגורמים, אני יודע בגלל מה אני רוצה. כללי, כן? כללי, להגיד, ברגע שזה לא מפורט, אז אני לא באמת יודע מה אני רוצה, אני יודע כיוון רק, אוקיי? ולכן אני גם לא משיג. למה לא משיג? כי לא הגדרתי, לא עשיתי, לא הלכתי להתעניין, לא בדקתי, אז בסופו של דבר עבר פסח, אבל רציתי, רק זה לא יצא לי, אוקיי? זה מאוד חשוב, איך הלא... לכן תזכרו, ככל שאנחנו נקפיד לחשוב מה כן, זה נקרא חשיבה חיובית. מה כן? במקום מה לא? כך אנחנו נשיג יותר תוצאות. וזה ההבדל באמת בין תקשורת בין אישית לתקשורת בין אישית יעילה. מה שיקרא אפקטיבית, אבל זה נושא להרצאה הבאה. שימו לב. אני רק אתן דוגמה, כי בכל זאת חברים כמו פרומו קטן למה זה נקרא תקשורת אפקטיבית מול תקשורת רגילה. הרי אנחנו כולנו מתקשרים בתוך הראש שלנו, עם עצמנו והחוצה, נכון? אבל יש הבדל בין התקשר לבין תקשורת בין אישית יעילה. כלומר, מה זה יעילה? זה העברת מסרים, מסרים בדרך שאנחנו, שדרכם נשיג את המטרות. עכשיו, איך נעביר מסר? ומה האחריות שלנו? לברר ולבדוק האם המסר שהעברנו נקלט, כמו שרצינו שיקלט, וגם אם מדברים אלינו, האחריות שלנו
לבדוק אם אנחנו הבנו את הצד השני, לא רק את המילים העבריות, אם זה בעברית, אלא גם מה התכוון, אוקיי? ומה התכוון המשורר באומרו. ואני אתן דוגמה, משפט אחד, מה ההבדל, אני אתן אותו בהרחבה בפעם הבאה, מה ההבדל בתקשורת? סיטואציה. אתמול סיימנו את ארוחת הערב, אני קמתי, והתיישבתי על הספה מול הטלוויזיה וצפיתי בתוכנית. היא, מכיוון המטבח, אומרת לי בקול, חיים, אתה יכול להוריד מהשולחן את הכלים? אני תוך כדי הצפייה בתוכנית אומר, כן, אני יכול. והוא ממשיך לצפות. מה היה פה? הייתה שאלה בתשובה. הייתה שאלה, האם אני יכול? כן, אני יכול. אני לא רוצה. כן, אני יכול. תוריד בבקשה. מה חסר פה? רגע, הרבה דברים חסרים פה. מתי, למה, כמה, מה מות. אז בואו ניקח משפט, קצר, ונבנה אותו בצורה אחרת, נראה האם הוא אפקטיבי או לא. כן? חיים, תהיה נחמד, תקום עכשיו בבקשה ותוריד את הכלים מהשולחן, כי אני רוצה להכניס את זה למדיח. בסדר? עכשיו, למה אני, בסדר, קודם כל, תהיה נחמד, זה נותן לי מוטיבציה, מי לא רוצה להיות נחמד, נכון? כן? תקום עכשיו, זה עיתוי, מתי? כי להוריד, אני יכול גם להוריד, לכי לישון, אני אגמור את התוכנית ואני אוריד, אני אשים את זה בקיאור, אוקיי? זה גם אפשרות. עכשיו, אז יש פה, תקום עכשיו. למה? גם סיבה. למה עכשיו? כי אני רוצה להכניס את זה למדיח, בסדר? עכשיו, רגע, למה בסוף היא אומרת, בסדר? כי היא על יד המטבח, אני מול הטלוויזיה, היא מוודא אם שמעתי ואם בכלל שמעתי, ובסדר שאני כאן. כלומר, במשפט אחד, שינוי קטן, עולם שלם. כן? יש הנאה לפעולה, יש הכל ויש למה והכל, הכל במשפט אחד. זה נקרא, ועל זה אנחנו נבין איך אנחנו באמת יכולים לתקשר ולהעביר מסרים בצורה של מה כן ולא מה לא. ולא תבין אותי לבד, ולא תהיה אורי גלר ומיינד רידר, כי אנחנו לא מיינד רידר. אם אתה אוהב אותי, אתה צריך לדעת מה אתה בשביל. אני לא יודע. כן? כאילו, לא, אני לא יודע מה אתה בשבילך, אם לא תגידי לי, אני לא דיפלומט, מה שאני שומע את זה אני מבין, וזהו, תגידי לי מה אתה בשבילך, יאללה, קדימה. אוקיי? עכשיו, שימו לב, חזרנו ל-TPS. לאן שהולכות המחשבות, לשם זורמות האנרגיות, לשם נוצרות תוצאות. כלומר, אם אנחנו מרוכזים במה לא, ומרוכזים במינוס בבנק, אוי, יש לי מינוס בבנק, ומה יהיה, והוא גם זה, ואיך אני אקטין אותו, ואיך אני לא אגדיל אותו, ואיך אני קטן, אני בעצם במינוס, או במינוס הרגשי שלי, כן? לא טוב לי וזה, ולא מבינים אותי, וככה ואחרת. לעומת, אז אם אני מרוכז פה, במינוס, אני בעצם לא חושב איך אני יכול או לחסוך, או להשיג כסף, או זה, כדי לסגור את המינוס, אוקיי? כלומר, לאן שהמחשבות שלנו הולכות, לשם הולכות את האנרגיות, ושם נוצרות התוצאות. נחשוב חיובי, נציב לנו מטרות, כן? אז, ברגע שאנחנו נציב מטרה, אני אתן דוגמה. השקף הזה, מה שאתם רואים, אני החלטתי שאתם תראו את זה. זה אותו דבר במיינד שלנו, לכן אני שמתי אותו. אם אנחנו נשים בראש שלנו, כמו במצגת, איזה משהו, איזושהי תמונה שאנחנו רוצים להגיע לשם את היעד, כן? או אנחנו נשים לעצמנו שאנחנו שווים, ואני בסדר עם עצמי, ואני לא, זאת אומרת, אני בסדר ויש לי ביטחון עצמי, ואני נראית כמו שאני נראית, זה בסדר גמור, כן? כי יש יותר טובים ויש פחות טובים, ואת זה אנחנו נשדר, את זה יקלטו האחרים. זה מה שאנחנו שמים את השקף בראש. את זה אנחנו נקרין, את זה. עכשיו, ולכן, הרבה פעמים כשגם גברים וגם נשים, אבל גם כן מסתכלים על המראה, זה צריך להרים, זה להוריד, זה לפה וזה לשם, לעשות כל מיני שינויים בגוף. אוקיי, זה עושה קוסמטיקה, וזה, אבל להגיד שבגלל זה אני לא שווה? מה פתאום? למה? אם אנחנו מקרינים את הביטחון העצמי, זה השקף מה שאנחנו משדרים, את זה מה שיקלטו אחרים. זה בדיוק ככה עובד. אז תזכרו, לסיכום, החיים שלנו בבסיס עצמו הם שוטים. רק מה, אנחנו אלופים ולספר. אני רוצה רק לספר לכם שאני עובד גם מול אנשים, קודם כל אני עובד מול אנשים שרוצים שינוי.
אבל יש לי מישהי למשל שאני עובד איתה כבר תקופה ומהפך, אבל טוטלי, זה שהיא 30 שנה בדיכאון קליני, יש את דיפלומט מסוים, אני לא אגיד שמות כמובן, וכשאני קיבלתי אותה אז בקושי הסכימה לפגוש אותי לשיחה, אמרתי רק שתפגוש אותי לשיחה. היום בקושי יש לה זמן לעשות אימון איתי, כי היא כל כך עסוקה וכל כך מבחינה חברתית, זאת אומרת בעצם היה לה מה שנקרא רצונות של מחשבות אובדניות ולא אין לי שמה לקום בבוקר ולא חייכה ולא כלום ופשוט נורא וכל הזמן ובסופו של דבר היום היא פעילה, היא דואגת לאחרים, היא הולכת, היא ממליצה לי לסרטים, כן? וכל מיני דברים כאלה. זה לעשות שינוי בחשיבה, ואני לא מטפל בצד הפסיכיאטרי, כי מטופלת בזה, אני לא מטפל בצד הרפואי. אני מטפל ועוזר לאנשים לחבר אותם לחיים ולשפר את איכות החיים שלהם למרות. יש, כלומר, גם דברים כאלה. וזה הכל בזכות הכיוון של המוח. איך אומרים? ריסטארט. אוקיי? אז בואו נראה. לאחר ששמעתם אותי היום, רוצים שינוי בחיים שלכם? רוצים להעצים את היכולות שלכם? רוצים להשיג מטרות שלכם? רוצים להגשים את החזון שלכם? רוצים ליהנות יותר מהחיים שלכם? כן, בהחלט. יופי. אז בואו נראה סטטיסטיקה, אבל סטטיסטיקה אמיתית זה לא אומר שזה קורה פה, סטטיסטיקה זה על כלל שלנו. מה יקרה עכשיו? 45% מכם יחזרו לחיים כמו שהיו קודם. 35 ינסו ליישם משהו ממה ששמעתם היום. סליחה? אבל זה מה שקורה. רוב האנשים שמענו, נחמד, היה מעניין. אוקיי, יופי, הלאה. ימשיכו הלאה. חוזרים לאותם החיים. 20% מכם, כן, ינצלו את ההטבה שאני נותן לכם עכשיו. זה בגישת אבחון איתי ללא עלות וללא מחויבות. בשווי של 590 שקלים, זה אמיתי. אז שוב אני אומר, ללא עלות... סליחה? מיד אני אגיד. ללא עלות וללא מחויבות, כן? ורק 8% מכם שוב, זה סטטיסטית, יעשו איתי תהליך כלשהו, מה שנקרא תהליך משנה חיים, כפי שגם אני עברתי ורבים עברו בעזרתי. אז מה שנותר, עכשיו, מי שירצה כמובן יש לי כרטיסי ביקור, ועוד משהו, יש לי פה טופס, שאם תרצו לקחת את הטופס הזה ולבוא אליי אם הטופס מוכן, זה שני, הוא מחולק לשניים. 10 דברים שאני אוהב בעצמי, כלומר גם פיזית וגם מה אני אוהב בעצמי, כן? וגם תכונות, אופי וכו'. 10 דברים שאני לא אוהב בעצמי. למה יש לזה חשיבות? כי הרבה פעמים אנחנו אוהבים בעצמנו דברים שלא מקדמים אותנו. למשל דוגמה, פרפקציוניזם. האם זה מקדם? ממש לא. אנחנו לא אגיד למה היום, נדבר פעם אחרת. או מישהו אחר לא אוהב את עצמו כי כך או אחרת, שזה לפעמים במבט של מישהו מהצד, הלא, מה שנקרא מישהו שרואה את זה כחסרון, אפשר בעצם להראות לו שזה יתרון. אז יש כאן את הפסים, את הכרטיסי ביקור, וזה מה שנשאר לי עכשיו להגיד לכם, תודה על השתתפותכם הפעילה. תודה רבה.